חזרנו ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על משהו שאנשים מעירים ככה ומעידים בכל רם שהוא לגיטימי וחשוב, אבל ברגע האמת אנחנו נמנעים קצת ונרתעים. אני מדבר על שילוב אמיתי של אוכלוסיות מיוחדות בקהילה. אנחנו אומרים לשם כך שלום לריבה המושכל, מנכ"ל קרן שלם, ולבנצי ראובן, חניך עמותת צ'יימס ישראל ושחקן תיאטרון. שלום לשניכם. שלום. שלום וברכה. אולי נתחיל ונבין בכלל מה זה קרן שלם, מה המשמעות של השם הזה. קרן שלם היא קרן של מרכז השלטון המקומי, בשיתוף עם משרד הרווחה. הקרן כבר קרוב ל-30 שנה עוזרת לכל הרשויות המקומיות והאזוריות בארץ לפתח שירותים בקהילה לאנשים עם פיגור שכלי. הקרן נותנת מדי שנה קרוב ל-28 מיליון ש"ח, שרובם לבנייה, שיפוץ וציוד של מסגרות. איפה שבנצי נמצא במרכז רובננקו בתל אביב, זה מרכז של תעסוקה וטיפול ופנאי. הייתה לנו הזכות לסייע גם בבנייה, גם בציוד לאורך השנים, גם בשיפוצים, גם בהתאמות. חוץ מזה אנחנו עוזרים לכל מה שקשור לאומנויות של אנשים עם פיגור שכלי, הכשרה של אנשי מקצוע, מחקרים לסטודנטים, מחקרים בתחום בכלל, הגברת הידע. אני חייבת שתסבירי על הפסל היפהפה הזה. אז זהו, אז הפסל היפהפה הזה, כמו שאתם רואים, זאת יציקה של דגם שיצרו אותו חניכי מעש גבעתיים, שזה מפעל מוגן של אנשים עם פיגור שכלי. אנחנו בזמנו ביקשנו מכל האנשים עם פיגור שכלי בארץ בעצם לתת לנו הצעות לפסל שיינתן לראש רשות שהוא יכיר קרן שלם. כל שנה קרן שלם מעניקה פרסים, לעודד את המצוינות בעשייה בתחום. ומאז גבעתיים זכה בין כל ההצעות ויצקנו את זה. זה היה במקור מעיסת נייר צבועה בכסף. כשזה בעצם מציין איזשהו שיתוף פעולה וחיבוק. זהו, ואנחנו באמת נותנים פרסים. ראשי רשויות שקיבלו מאיתנו את הפסל הזה, זה ראש עיריית רמלה, ראש עיריית אילת, שקיבלה אות הוקרה מיוחד על עיר משלבת. כי אילת, למרות הריחוק שלה, משכילה, אולי בגלל, לשלב אנשים עם פיגור שכלי בתוך מרקם החיים, בפנאי, בתעסוקה, בחינוך. לא מעט, רוב האנשים יגידו שזה מאוד מאוד חשוב לשלב אנשים כאלו בעבודה ובחברה. אבל כשזה מגיע לחיי היום-יום, כל מיני בוסים לא רוצים להתעסק עם זה. מה שנקרא, not in my backyard, לא בחצר האחורית שלנו. זה נכון. וצריך, מה שאנחנו עושים... איך מעודדים אנשים באמת כן לשתף? זאת אומרת, אתה יכול לדבר לליבם ולנסות ולהסביר, אבל בסופו של דבר, אולי... בסופו של דבר זה גם ביזנס, והם אומרים, אבל זה ביזנס ואני רוצה להרוויח, ואיך זה בדיוק תורם לי. אז קודם כל, אנשים עם פיגור שכלי, גם במחקרים שנעשו בתחום, אנשים עם פיגור שכלי הם קודם כל נאמנים, מסורים, ומאוד, מה שנקרא, יציבים בעבודה. מתמידים, אם מצליחים למצוא להם את העבודה שמתאימה להם, והאמת שזה לכל אחד מאיתנו. בנושא הזה הם לא שונים. בואו ונאמר שבעצם בהרבה מאוד דברים, או ברוב הדברים, אנשים עם פיגור שכלי הם כמו כל אחד מאיתנו, נכון, בנצי? נכון. בנצי, אולי תספר באמת במה אתה עובד. קצת יותר תמיכה. אני עובד במעש אחיקם. כן. ואני עובד כל מיני עבודות, למשל סטים. סטים לקפה, לבתי קפה, למסעדות. וגם חברת תרקיע, זה טסים לחו"ל. כן. ואני כרגע בשלב הזה עובד בסט לקפה. זה כולל מזלג, סכין, מפית. זאת אומרת, אתה מסדר את הסט כולו? כן, סט כולו. וגם עם מדבקה. תגיד, אתה יכול... זה אותם סטים שאנחנו מקבלים בטיסות למשל, של המפית עם המזלג והכפית והכל, זה אתה עושה. כן, זה עושה. אז אני מכיר את העבודה שלך. נכון. אתה עושה עבודה מצוינת. וחוץ מעבודה, אני גם עושה גם מסופי ריח. כן. לשירותים, לאמבטיה, זה... הסחורה אנחנו מקבלים, אבל אנחנו בעצמנו מכינים עם המדבקה. דבר כזה שנקרא שקית. כן. שקית. זה כל מיני צבעים, אדום, שחור, לבן, לא משנה מה. ואני מבין שיש לך גם תחביב, אתה גם שחקן תיאטרון. כן, אני שחקן תיאטרון. איך נדלק לך אור בעיניים. עכשיו אנחנו רואים מה אתה אוהב לעשות באמת. כשאתה מדבר על תיאטרון, אני רואה שאתה קופץ ושמח. אז מה זאת אומרת שחקן? בעצם אחד השחקנים, נכון בעצם? נכון, כן. איך הגעת בכלל לתיאטרון? היה לי במאי לשעבר, שקורא לו בוקי ברקין. כן. הוא עושה לי דבר ראשון, אודישן לי לעצמי. ובוקי אמר לי מילה אחת, אתה לא מוגבל, אתה שחקן רגיל. מה אתה אומר? ובשבילי להביא אותו בוקי בחיים שלו. אני אומר לך, אתה גם בתור מנחה בערוץ הילדים. כן. בשבילי בתור שחקן, אני נהנה להופיע
מול קהל. וכיום, היום, יש במאי, אם אתה בכלל מכיר אותו, אם הצופים מכירים אותו, זה אמנון צדוק. בוודאי שאנחנו מכירים אותו. כן, והוא עושה לנו כמה חודשים, לא הרבה. כן. והוא עושה לנו סרט, הוא בחר בי, יש לי חברה, שהיא גם שחקנית, קוראים לה משה. היא איתי בתיאטרון, בצ'יימס, ויש לנו הפקה שהיא שלה תעלה, זה יקרה רומנו ולוליה, הוא בחר אותנו גם בתור זוג לתיאטרון וגם זוג לחיים. אתה רומאו. כן. ויוליה. כן, כן, ויוליה. כן, כן, ויוליה. אנחנו רוצים לראות איזשהו קטע שאתה משחק בו, זה לא קטע מתוך רומאו ויוליה, אבל בוא נראה את בנצי משחק. רבי יהודה, אתה נותן סימנים עם הקפה שלך על הרצפה. ואני כבר עברתי פעמיים. זה מאוד לא אקולוגי. מחילה, אדון איציק, אבל המנכ"ל ביקש עוד קפה. קפה מחזק את הלב ומרכך את העצמות. הוא צריך הפוך. המנכ"ל לא שותה קפה הפוך, אבל טובות חזק עם כפית סוכר פתוחה. 5 שנים על מכינות. קודם כל, שמים מים רותחים בכוס, והשופך. כל הכבוד, בנצי. זה קטע מהצגה חדשה של התיאטרון האחר של אקים, שבנצי שחקן, הוא גם שחקן בהפקות של צ'יימס. נכון. אבל שחקן בתיאטרון האחר של אקים, שיש לנו את הזכות בקרן שלם לסייע גם שם, להפקות. זה קרה התיאטרון האחר. התיאטרון האחר. מי שכתב באמת ההצגה זה רועי רוסו. כל הכבוד. יפה שהוא מקפיד לתת גם קרדיטים לכל הבמאים והתסריטאים והמחזאים. מה שגם בתור שחקן מקצועי, הוא יודע בדיוק מה חשוב בתחום הזה, בדיוק. ריבה, מילה אחת לפני שאנחנו מסיימים, רק על הדרך שלכם לדרבן מועצות ו... אז ככה, אז קודם כל, אנחנו עבדנו בשנה וחצי האחרונות על אמנה, שנקראת אמנת ככל האדם. חתמו עליה קרוב ל-250 ראשי רשויות מכל הארץ, באמירה מאוד מאוד פשוטה ובסיסית. אם אתם רואים את הכותרת, ככל האדם. אנשים עם פיגור שכלי הם בדיוק כמו כל אחד מאיתנו, אנחנו אלה שצריכים לתת להם את ההזדמנות. אנשים עם פיגור שכלי הם שחקנים, הם עובדים מסורים, גם במפעלים המוגנים, אבל גם בהחלט בשוק החופשי. דרך אגב, יש היום בין 1,000 ל-2,000 איש שעובדים בשוק החופשי, והם בהחלט אנשים מסורים וראויים, ומה שנקרא, מי יודע לקלוט אותם ולהעריך אותם, אכן מה שנקרא יוצא מסקר. יקבל בחזרה שבעתיים. יוצא מסקר, והשנה גם יש לנו טקס פרס, שוב, יקבלו, אנחנו גם בנושא של ההפקות, מעודדים את הפצת ההצגות, תערוכות, אני קוראת גם לרשויות, גם למרכזים קהילתיים, אפשר להיעזר בנו להביא תערוכות, להביא הצגות, להביא מופעים, לארגן מופעי הסברה, צריך להכיר את האנשים עם הפיגור השכלי, לחשוף אותם כמה שיותר, ברגע שמתוודעים אליהם ונשבים בקסמם, אני לא חושבת שאחר כך יהיו שאלות. ריבה, תודה רבה לך. בנצי, תודה רבה לך גם. תודה. תודה רבה. פרסומות, ומיד חוזרים עם מרציפן, שגם אתם יכולים להכין בבית. אנחנו כבר חוזרים.